שלום לכם, חודש טוב, נגיד עכשיו קצת באיחור חודש טוב, אבל מן הסתם, כי אני אסטרולוג, אז נדבר על תלה, מזל תלה, חודש ניסן, ניסן זה לשון ניצן, ניצנים נראו בארץ, כוכב, מאדים, לשון דם, דם גימטריה תלה, ואביב, מה זה אביב? זה אותיות אב, יוד בית. ההתחלה, אב זה לשון ההתחלה, מקור, א' בית, של ה-12 חודשים. לכן, זהו החודש לכם, ראש החודשים. אנחנו צריכים להבין, בגלל שזה ראש, כל דבר שהוא התחלתי, שם נמצא פוטנציאל. הפוטנציאל תמון בחודש ניסן, בצורה הכי גבוהה, וכל האנרגיה הקוסמית נמצאת דווקא בחודש ניסן עד פסח. כלומר, יש זמן עד פסח לעשות הרבה דברים וכל מה שבאדם זורע, כי מקור האנרגיה, אני מדמה את זה לחברת חשמל. חודש ניסן, מלשון ניצן ומלשון אב יוד בית, שזה החודש, זה הפוטנציאל, זה הנקודה הראשונית. כל האנרגיה של כל החודשים נמצאת בחודש ניסן. עכשיו, בגלל ששולט על מזל תלה, מאדים, ומאדים ידוע ככוכב המלחמה. אז בגלל פסח, שזה יוצא בפסח, אנחנו צריכים את המלחמה הזאת לתעל למלחמה טובה, לא למלחמה גשמית, אלא למלחמה של ניקיון, של סדר, לכן זה נקרא ליל הסדר, לתעל את הכוח המתפרץ קצת לבפנים ולעשות, אומרים, איזו הגיבור הכובש את יצרו, וגבר זה מלשון גבורה, להתגבר. וגם נשים צריכות בחודש הזה להוריד מהטורים, כי זה חודש עם טורים מאוד חזקים, זה חודש ששולט בו מזל מאדים, לכן צריך למתן את האור, כי זה אור חזק, זה או מלחמות, או משיח, נכון? גם משיח, התורה והנשמה זה אש, יסוד האש. אז אנחנו יכולים לתעל כל דבר לגופו של עניין. והחוכמה לקחת את מקור האנרגיה של ניסן, לתעל את זה לדברים טובים, או להבין שזה מקור האנרגיה. אם אתם רוצים להצליח במשהו, אם אתם רוצים לזרוע משהו, לזרוע אותו בניסן, עד חודש, עד חג פסח. זה הדבר הכי מסוגל, זה פשוט שבועיים קריטיים, שאני אומר לכם, מי שמתחבר לאנרגיה הזאת, הוא פשוט זוכה. הדבר הכי חשוב, שהניסן ותלה, הם נמצאים ביוד כווק, יש יוד כווק. היוד מתחלקת לשלוש מזלות, שלושה מזלות וכך הלאה. ביוד יש את מזלות תלה, שור, תאומים. והיוד, כן, הספירה הכי גבוהה זה תלה. תלה נמצאת בחוכמה, בחסד, כלומר, התלה וחודש ניסן מחוברים לאנרגיה הסולרית הכי חזקה שיכולה להיות, היא גם ביוד של שם השם, הכי למעלה בצד ימין, אחרי זה בא שור תאומים, אבל התלה הוא הכי גבוה. לכן צריך להבין, גם מזל תלה צריך להבין את הכוח שלו. לפעמים יש תלה שמרוב כוח ומרוב עוצמה ומרוב שהוא היפר, או שהוא עובד כל היום קשה, ונשפח בלילה, או שהאדם ישן ביום וער כל הלילה. אז גם לזה צריך לשים לב, האנרגיה פשוט של התלה, אי אפשר לרסן אותה, אבל תדעו לכם, התלאים הם אנשים הכי טובים, מכוח זה שתלה הוא בספירת, ביוד כבב כי הוא בספירת חוכמה, חוכמה, היוד זה חוכמה, אבל יש בחוכמה
חסד, גבורה, תפארת, והטלה מחובר ישירות לחסד, ליוד. וגם, כמו שאמרנו, ניצנים, ניצן. ניסן זה ניצן. וניסן זה גם ניסים. ניסים מעל הטבע. תקשיבו, החודש הזה מלא ניסים. לפעמים אנחנו לא רואים את הניסים. לפעמים אנחנו רגילים לראות דבר כמובן מאליו, אבל החודש הזה יש ניסי ניסים. לכן כתוב שבניסן נגאלנו, ניסן עתידין להיגאל, ויש פוטנציאל מאוד חזק בגלל שהאנרגיה הסולרית של חודש ניסן הוא הכי מסוגל, הוא הכי למעלה. אין עניין שמשיח יבוא, משיח יכול לבוא בכל עת, אבל בגלל שהאנרגיה זה כמו פצצה, החודש ניסן. אתם לא מבינים את זה, קשה להבין את זה, אבל זה כמו פצצה, ממש, שעומד להתפוצץ. אז מה יוצא מהפצצה? או שחס וחלילה יוצאת מלחמה, או שיוצא משיח, או שאנחנו גואלים את עצמנו. מה זה חג החירות? חג החירות שאנחנו יוצאים לחירות, נכון? יוצאים לחירות ממה? אנחנו יוצאים לחירות מעצמנו, מהמצרים של עצמנו. מצרים זה מצרים. אנחנו צריכים לצאת מזה דווקא בחודש ניסן. אני רוצה להגיד כמה מילים על מזל טלה. לי יצא להיות, באבונותיי, עם הרבה מזלות טלה. אני רוצה להגיד לכם שזה הנשים הכי טובות. לא הכי טובות, אבל נשים טובות, בגלל כל מה שאמרנו, שהטלה זה מחובר לספירה הכי גבוהה, אבל גם בגלל שמזל, גם טלאים, גם טלאים. הם יכולים להיות ספורטאים אקטיביים, יכולים להתעסק קצת בפשע, הם יכולים להתעסק בדברים שדורשים אנרגיה, מה לעשות? לא פשע חלילה הזה, אבל בגלל שהטלה הוא אנרגטי, אז הוא יכול להוציא הרבה, כמובן כל מפה לגופה של עניין, אם יש מזל מוזניים באופק, אז זה קצת שובר את הטלה. אבל כל מזל ידוע שהוא מוציא לפועל את המזל הקודם לו. ומה המזל הקודם לטלה? דגים. אז הדגים זה המזל ה-12, זה שיא התודעה, זה אברהם אבינו, זה שיא החסד, זה המודעות הגבוהה, זה הנתינה המוחלטת. אבל הדגים לא יודעים להוציא את זה, לכן המזל הבא זה טלה, והטלה יכול להוציא לפועל את הדגים ומוציא אותו לפועל בצורה הכי טובה. לכן טלאים הם אנשים מדהימים. ואם יש פה גברים שהייתה להם טלה ולא השאירה בהם איזה חותם והאדם נכנס לחלל, אז אני רוצה להגיד לכם, אני חוויתי את זה, הייתי עם טליות, כשהקשר הסתיים, כל מזל אחר שהייתי, היה חסר לי את האנרגיה הטלאית, וגם גברים, דרך אגב, תמיד אקשן, תמיד... ככה אני מדבר על הנושא הזה בגלל שחודש ניסן, אבל אני אומר ששוב פעם, אני רוצה להדגיש את המסוגלות של השבועיים הקרובים שהיא אינסופית. אני אומר לכם אינסופית. אתם יכולים להכיר מישהו, אתם יכולים לרווקים ולרווקות, אתם יכולים לחשוב על עסק בתודעה, הלוא מה זה התודעה? מה זה אדם ידע את חווה? היה שם משהו. אדם ידע את חווה, כלומר, הייתה פעולה של ידיעה שהייתה ממשית. ולכן, שברגע שבאדם יודע משהו, הוא כבר מוציא לפועל וכבר הוא עושה סוג של עשייה. וכל התיקון שלנו, כל התיקון של האדם, לפעמים אנשים פונים אליהם, איך נתקן, איך נתקן, מה נעשה? למה הכוכב הזה פה ולמה הכוכב הזה פה? אני תמיד אומר, בראש תתקנו. ברגע שאתם מבינים שקשה או שיש איזשהו תיקון, ברגע שאתם סוגרים מעגל בראש, אז יש ברכה. ויש עוד הרבה סודות בניסן. ניסן זה חודש מאוד מסוגל, ויש בו הרבה סודות על פי
ספר יצירה, מה שהוא כותב, איזה אותיות בראו ולמה. יש את העניין ש כתוב בספר יצירה, חקק את עוד ד' ושם אותה על ניסן וכל זה. ומה זה ד'? ד' זה דלות. ומה זה באדם שדל, שחסר לו? הוא כל הזמן בעשייה. אז זה סודות של מזל תלה שמאוד גבוהים. אבל אני אומר, אם נתמצת את כל מה שאמרתי, זה החודש. החודש הזה הוא ראש חודש לכם, לראש החודשים, ובו תמון, לכן הוא נקרא אביב. אב, י' ב'. מה זה אב? אב זה מקור, נכון? אב, האבא ילד אותנו, אז הוא המקור שלנו. והמקור של 12 החודשים, אפשר לראות את זה לפי אביב, אבא, זה האבא, זה המקור של 12 החודשים. ושוב פעם, להתחבר לאנרגיה האינסופית הזאת שבעזרת השם מחכים שבניסן יבוא משיח. למה? למה מחכים? למה כתוב בניסן? כי שם נמצאת האנרגיה הכי גבוהה בכל 12 החודשים. החודש הכי מסוגל זה ניסן. ובניסן, גם לשון ניסים, ובניסן, בעזרת השם, בניסן הזה שנזכה לגאולה, ואין תאריך לגאולה, כתוב ככה, אבל משיח יכול לבוא מתי שהוא רוצה, מתי שהקדוש ברוך הוא יקבע, למי שהוא יקבע, לאיזה בן אדם. משיח לא יכול להיות מזל תלה, כי הוא יתחיל לרוץ ולקפות, אז לא שייך, לא שייך. למרות שכתוב, הנה זה מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות, אבל זה לא שייך. המשיח בעזרת השם צריך להיות מזל אריה, ככה מובה. וגם אם הוא לא יהיה מזל אריה ויהיה מזל אחר, ויהיה חילוני, ויהיה מתחזק, ויהיה רוחני, ויהיה חרדי, אנחנו נקבל אותו באהבה. למרות שכתוב שאנשים לא יקבלו את הדמות הזאת של משיח, ויקום שבט מישראל, וילחם בו, וינסה לערער על סמכותו, אבל בהתחלה עולם כמנהגו נוהג, ורק בהתחלה. בהתחלה עולם כמנהגו נוהג, והמשכילים יזהירו כזוהר הרקיע, אנשים מעטים, אנשים שבתדר ובמודעות, יבינו בדיוק שהוא המשיח, וישוב בצד והתענגו. האנשים שלא בתדר, גם בין חרדים ודתיים, וגם בין חילונים, והתקשורת וכל, מה זה זה, מה זה? למה? כי המשיח לא עתיד לעשות ניסים ולא נפלאות. אז בעזרת השם, שנקבל את המשיח כמו שהוא, כי הוא צריך לבוא כל רגע. אני אומר לכם, המשיח הולך להתגלות בשבריר שנייה. אין, כערף עין. זה פתאום יהיה, ואחרי שבוע, כולם יתרגלו. וזה הולך לקרות, גם תחיית המתים. בהתחלה יגידו, מה? הוא קם לתחיית המתים, איך זה יכול להיות? הקדוש ברוך הוא יעשה את זה כהרגל. וכמובן, כל הניסים שיקרו באלף השביעי ולקראת האלף השביעי, ותחיית המתים שצריך להיות לפני האלף השביעי, אלף השביעי זה כבר הזדקחות של של הנשמות, שכל שנה וכל יום הבן אדם יהיה יותר מזוכח, אישה תוליד כבר לא בדרך הטבע, תוליד הרבה, המזונות של הבן אדם, האדם יושיט יד, יקטוף פרי מעדן שלא היה כמותו בבריאה הזאת. יהיו פירות חדשים, יהיו טעמים חדשים, יהיו צבעים חדשים, יהיו גנים חדשים, פירות, ענפים, הכל, ציפורים, הכל יהיה חדש. זה, אני אומר לכם, עם ישראל, יש למה לחכות. אנחנו לפני אתגר מדהים, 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 וזה עכשיו קורה. אין זמן אחר. אני אומר לכם, זה לא יקרה מאוחר. המשיח כבר נבחר, וזה המשיח האחרון לכל הדעות, ואני לא אומר את זה בגלל שרבנים אומרים את זה. אני אומר את זה מהתבוננות שלי, חד משמעית, שמשיח כבר נבחר, ורק צריך להתגלות, הגאולה כבר קיימת, צריך לראות אותה.
צריך לראות אותה, בגלל שיש מלחמה עכשיו בשמיים, אז כביכול יש פה גם מלחמה, מלחמה בין הטוב לרע. הרע הוא נהיה רע קיצוני, והטוב נהיה טוב קיצוני, שאנשים כל כך טובים ומחזקים ומתחזקים. זאת אומרת, זה יש אנשים, השם מרחם, ואם הם יהודים, אז הקדוש ברוך הוא לא הזניח אותם, כתוב, ולא ידח ממנו נידח. אז מה שאני בא לומר, להשתמש בחודש הזה, לאסוף כוחות, כי זה הכוח הכי חזק, לפני הסדר הגדול, שזה פסח, לפני הסדר הגדול, והתכונה הכי חזקה שזה פסח, לאסוף את הכוחות, וכל הכוחות האלה ניתנו, שבאדם יתכונן לפסח, ויתכונן לחירות של הפסח. כתוב חירות על הלוחות, ואומרים, אל תגיד חירות, אלא חירות על הלוחות. וככה יהיה, בגלל זה בפסח ניגאל, כי יהיה חירות, ועם ישראל יצא ממצרים בפסח, ובחודש הזה ניסן, זה ניסים ונפלאות, ובעזרת השם שהשנה הזאת כבר נזכה, אם לא למשיח ולגאולה השלמה המוחלטת, זהו, גאולה, אז לפחות נזכה לניצוץ חדש שהכוח של ניסן יביא לתודעה אחרת, כי הוא החודש הכי גבוה, היוד, הניסן, קשור לקדוש ברוך הוא. הוא הכי דבוק לקדוש ברוך הוא לאור אינסוף, ולכן יכול להיות שעוד משהו ייפתח, ונרגיש מיד אחרי ניסן עוד הערה ועוד הערה, ואנשים יקבלו חידושי תורה, ורבנים יקבלו חידושי תורה, ומי שילמד, יישב ילמד תורה, יקבל חידושים. אני שומע, יש באדם שכל הזמן מחדש, ואני מאוד אוהב אותו, ויש כמה אנשים כאלה שאני מכיר, שמחדשים חידושים שלא היו כאלה, וגם נשים מחדשות, ובעזרת השם, שכל חידוש מקרב, כל חידוש תורה מקרב את המשיח. אז שיהיה בשורות טובות, חודש טוב, ניסן שמח, מלא מלא מלא.